תודה. תודה רבה. תודה מכל הלב. לעובדים במוסדות הגריאטרי, אשר מטפלים במסירות בהורים שלנו. תודה לאלכס, אב לחמישה ילדים, שמשאיר אותם בבית כדי לתת את כל הנשמה למטופלים שלו. תודה לשירה, עובדת סוציאלית שמטפלת בקשישים הנמצאים בבידוד. כשהיא חוזרת הביתה, היא מבודדת את עצמה מבעלה ושני ילדיה, בכדי למנוע את חשיפתם לנגיף. תודה לסרה, מטפלת במחלקה תת סיעודית אצלנו. יש לה 8 נכדים, והיא עובדת כל יום 11 שעות במשמרות בוקר ולילה. לא פוגשת אף אחד מלבד המטופלים שלה. תודה מכל הלב. תודה. לכל העובדים במוסדות הגריאטריים. הם שם בשבילנו, בחזית. אנחנו מצדיעים לכם. תודה. תודה רבה.